שינו מי פה, שינו מי הפיסטולו פה שם סלדאו, לאויבי שימסל שמורן סתרו שימדר. יום שישי בצהריים, קפה וניס בגבעתיים, בשעה שרובכם תופסים איזו שלב שטונדה, יש מי שיודע לעשות חיים. חדי העין ביניכם כבר בטח שמו לב לסולן שמקפיץ כאן את הקהל, שנגדיר אותו בעדינות כלא צעיר במיוחד. כן, זהו עוז זהבי, הדבר הכי חם שיש היום על המסך. מה הוא עושה פה? למה הוא שר ברומנית? מי זה הקהל הזה? יישארו איתנו, פרסומת אחת וחוזרים. אז אחרי שעשה את הפרסומת המדוברת הזו והפך אף לפרזנטור של החברה, עוז זהבי מעורב כמעט בכל דבר שזז בתעשיית הבידור. הנה, קבלו את הרשימה המלאה. זה התחיל בהתגנבות יחידים, זה המשיך לנבלות, אספו, חיים אחרים. עשיתי עכשיו עוד סרט, שני פסטיגלים בדרך. עבדתי כמה פרויקטים רצופים. ועכשיו כל הפרויקטים יוצאים החוצה ביחד, וכל מי שצריך להריץ את הסדרות או הסרטים עושה יחסי ציבור, ואז נוצר איזשהו מפץ גדול של עוז זהבי. אז אני לא יודע אם אני, אתה יודע, יעבוד, אני מקווה שאני אעבוד רצוף, אבל לא, אני בטוח שזה לא יהיה כמו שעכשיו, כי זה לא קורה תמיד. אתה לא צריך להתנצל. לא, יכול להיות שכן, יכול להיות שלא, אני לא יודע, אבל... חבר'ה, תתזמנו את הפרויקטים שלו, לא הכל בבת אחת. צריך לתאם את זה. תגיד לי, מה אכפת לך שאני אכנס בשולחן? אני לא מבין אותך, באמא שלי אני לא מבין אותך. אבא שלך צריך כסף, לא תיתן צ'אנס. את הפריצה הגדולה שלו הוא חייב לסדרה הספור ששודרה בכבלים. שם הוא מגלם את דמותו של איציק, סוג של עבריין צעצוע. תראה את התמונה. לילדים שלי. מה, הם אוהבים אותו? זה בשבילי, אבל בכאילו. ביום בו הסתובבתי עם זהבי, הפכתי להיות הצלם הפרטי שלו. בכל מקום ומכל פינה זינקו עלינו בחורות צעירות, נשים ואפילו סבתות. כולן רוצות פיסה קטנה מהבחור שלידי. בנות, תנו לנו לצלם פה כתבה. סליחה, גם גברים הטרידו אותנו. מה זה דוקה עליך, אחי? אנחנו לפני גירושים. מה עושים, אחי? אתה תפס את התאוצה? תגידי, התרגלת כבר להיסטריה סביבך או שאתה עדיין לא מעכל? התרגלתי לזה שהם, אתה יודע, מזהים אותי, אבל זה... התרגלתי לבחוץ שמזהים אותי, ואני בפנים... לא... אני בן אדם פשוט. אתה לא יכול ללכת ברחוב, הם מתקיפות אותך מכל הכיוונים. תשאיר לנו משהו. אני אגיד לך את האמת, אני באמת לא יודע מה להגיד על זה. אני לא יודע איך אני מרגיש גבי זה. אני רואה מה עובר עליי בימים האחרונים. אני חושב שזה משהו מאוד מאוד גדול, אני לא מצליח להבחן את זה, באמת, אני לא יכול להגיד לך מה בדיוק, מה אני מרגיש. זה נורא overwhelming, זה נורא... וזה אפילו, אתה יודע, אתה אומר, אני אצא מהבית, אני לא אצא מהבית, אני מתחיל אשכרה לברור את היציאות שלך. אני חי עם זה, אני כאילו בודק איך אני אמור לחיות עם זה חיים תקינים עכשיו, כי אתה מבין, כי זה לא מאוזן. זה אפים מטורפים, זה ממש פסיכי, זה ממש פסיכי. הייתה לנו את הפרמיירה של הסדרה החדשה. מלא אנשים וחתימות וצילומים והדברים הרגילים וזה וזה וזה, והיה באז ענק. וחזרתי הביתה, הייתי בדיכאון מוחלט. מה אני עושה עכשיו? כשאתה יושב לבד בבית, אתה אומר, אז מה אני עושה עכשיו? כולם אומרים, אני עוז זהבי, אז אני אמור עכשיו לעשות איזשהו משהו, ואני יודע שאני לא אצא עכשיו לברים וזה כאילו שקר, אני לא אומר, זה חרטה. עכשיו! פול. קום. פול. בימים אלה עומד לצאת סרטו החדש של דובר קוזושווילי, בו מחכב זהבי כחניך תורן במחלקת ג'ובניקים, בעל כושר לקוי בבה"ד 4 של שנות ה-50. המפקד, שמחתי עליך, המפקד. את התפקיד קיבל זהבי לפני כ3 שנים, עוד כשהיה סטודנט לשנה א' למשחק. לפני שהתחלתי לעבוד על דמות וניואנסים ומאיפה הוא בא וכו', עשיתי פשוט תחקיר על המדינה. קראתי ספרים של יומנים של בן גוריון. הלכתי למוזיאון האצ"ל, הלכתי למוזיאון הלח"י. הסתובבתי במדינה. לימון! לימון!
כשאני הייתי בצבא, אז היו בתרגילים יבשים, היו אומרים 666. דובר אומר שבתקופתו זה לא היה ככה, אז צילמנו סצנה, ואני עושה 666, 666, וכולי בקרחנה לגמרי שם, ואז אחרי הסצנה, אחרי שהצטלמנו, הוא אומר לי, תגיד לי, אתה חייב להיות שחקן כזה חרא? אמרתי לו, למה? אמר לי, מה זה 666? אומרים יש, פעם אחת. לא 666, דפקת את הסצנה, עכשיו צריך לצלם אותה עוד פעם אחת. המפקד, אתה מת. עוד לפני שהייתי מפורסם, עבדתי. והיה לי אושר מוחלט. אושר מוחלט, קמתי בבוקר, הלכתי לצילומים עוד לפני, אתה יודע, לפני שהפרויקטים יצאו, אני פשוט צילמתי, רצוף. עבדתי, הייתי שחקן עובד. עוד לפני שזה שחקן עובד ומפורסם. וזה עשה לי אושר מוחלט, לא הייתי צריך את הפרסום הזה בכלל, ממש לא עניין אותי, לא הלכתי לאירועים, לא הלכתי לזה, וזה ממש לא מעניין אותי פרסום. אתה יודע, באמת שלא. אני לא מתחבר לשום דבר זוהר או משהו כזה, כי זה ממש שקר מבחינתי, אתה יודע. מה? מסיבות, זה, אתה יודע, כאילו סלבים, ולהתרועע עם סלבים. ערימות הבקבוקים הריקיים בדירת הגג ששכר זהבי ביפו מעידות על החגיגות שנערכו כאן. אבל שלא תבינו לא נכון, כל החברים נבחרים בקפידה, ובמיוחד חברי ההרכב איתם הוא אוהב לנגן בשעות הפנאי שלו. סיימנו בתרמית, שינו מהיכות, שינו מהי הפיסטולופות. פעם היה לי אקדח בקוטר 18 מילימטר מלהיב זהבי את הקהל הביתי. היום יש לי בקושי קצפת על ההוגה. והמבין יבין. ומה עוז עושה כאן? המתופף בלהקה הזו הוא אבא שלו, רואה חשבון במקצועו, שחזר להופיע עם חברי ילדותו אחרי עשרות שנים. הלהקה הזו מופיעה בכל שבוע באותו קפה באותה שעה, כשזהבי הבן מגיע מדי פעם לתת חיזוקים. I've got you deep in the heart of me, so deep in my heart. ואני ואבא מדברים כמעט כל יום, כל שיחה לפחות שעתיים. הוא מעורב ברמה של כל שנייה במחיים שלי, הוא יודע מה אני עושה. לא מחליט שום דבר בלעדיו. תגיד, איך אתה מרגיש עם כל ההצלחה המטורפת הזאת? אתה אומר לו, מלמד אותו אולי איך להתמודד איתה? אני רוצה להגיד לך שאין רגע שאני לא עם יד על הדופק. אני מודע לסכנה שיש בדבר, ואני מתכוון ממש סכנה. אפשר מהמקום הזה שהוא נמצא, אפשר לגלוש כמו במגלשת מים למטה, ולהתרסק, לא פחות מזה, ואני מכיר כמה מקרים כאלה. אז אם אחר כל זה נגמר, אתה סבבה עם זה? בטוח שלא. אתה יודע. א', אני מאמין בעצמי. אני לא... זה לא משנה לי מה אומרים או מה... אני יודע על עצמי לפני שכולם יודעו עליי, אז אני ברור לי שאני כאילו שחקן, ואני כאן להישאר, אבל אני מעולם לא היה לי איזשהו רעיון לכבוש או להיות בראש, או אתה יודע. כל מה שאני רציתי זה להיות שחקן עובד. וכל עוד אני אוכל להמשיך להיות שחקן עובד, אני אהיה מבסוט. אני לא צריך שום דבר יותר מזה. And I like you, I know I still